בעזרת השם, נתחיל היום ללמוד תורה בליקוטי מורן, תורה סמך ד', והתורה נקראת בוא אל פרעה. ורבנו מתחיל את התורה בנושא קצת עמוק, נקרא את זה, ובעזרת השם נסביר מה רבנו מתכוון. רבנו אומר כך, כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה ברחמנותו? על כן ברא את כל הבריאה, מתחילת האצילות, עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי, כדי להראות רחמנותו. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו, מחמת שהכל היה אור אין סוף. על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי. ובתוך החלל הפנוי הזה נתהוו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם. וזה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם. כי בלתי החלל הפנוי לא היה אפשרי, לא היה שום מקום לבריאת העולם. וזה הצמצום של החלל הפנוי אי אפשר להשיג, כי אם לעתיד לבוא. כי צריך לומר בו שני הפכים, יש ואין. כי החלל נקרא חלל פנוי, כי הוא פנוי מהאלוקות. אז הלכאורה אין שמה את הקדוש ברוך הוא, אבל בד בבד, בוודאי באמת לאמיתו, בוודאי יש שמה אלוקות. אז על כן יש ואין, יש אלוקות ואין אלוקות בחלל הפנוי. כי וחייב להגיד שיש, כי אין שום דבר בלעדי חיותו, בלי השם אין כזה מציאות. ועל כן אי אפשר להשיג את הסוד של החלל הפנוי עד לעתיד לבוא. עד כאן זה ההתחלה של התורה. וכמו שאמרנו, הדברים מאוד עמוקים, מקור של התחלת התורה, נגיד מאיפה רבנו מביא את כל היסוד הזה, שעכשיו קראנו, זה מובא בספר שנקרא עץ החיים, של רבנו אריה הקדוש, והספר עץ החיים זה למעשה היסוד של כל תורת הקבלה. למעשה כל תורת הקבלה מתחילה במילים האלה. מה שעכשיו קראנו, זה ההתחלה והיסוד של כל תורת הקבלה. ונתחיל להתבונן, כי הדברים הם עמוקים, נתחיל להתבונן קצת במה שעד כמה שאנחנו יכולים להתבונן בזה, נתחיל ללמוד קצת מה רבנו אומר. הנקודה הראשונה, אומר רבנו, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? את השאלה הזאת שואלים כבר חז"ל, שואלים את זה צדיקים גדולים, ורבנו אריה הקדוש בתחילת הספר עץ החיים שואל, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מה הייתה הסיבה שהוא ברא את העולם? והוא אומר, מחמת רחמנותו. מה הכוונה מחמת רחמנותו? מכיוון שהקדוש ברוך הוא זה הטוב השלם, וטבעו של הטוב זה להיטיב לאחרים. וכתוב בספרים שמהי מידת הטוב? איך אנחנו יכולים למדוד את תכונת הטוב על מישהו? נגיד על בני אדם. אנחנו רוצים להגיד על מישהו שהוא בן אדם טוב. במה נמדד עניין שהוא בן אדם טוב? אז זה כתוב שיש מידות, יש תכונות של האדם, שזה ביחס לאדם עצמו. אבל מידת הטוב היא נמדדת אך ורק בקשר שלו, ביחס שלו לאחרים. אם הוא מיטיב עם אחרים, נגיד שהוא טוב. אבל אם הוא לא מיטיב עם אחרים, אז במה הוא טוב? לכן המידה הזאת, אדם יכול להיות חכם, אדם יכול להיות יפה, אדם יכול להיות נדיב, אבל זה הכל תכונות שלו. אבל מידת הטוב, בעצם גם נדיבות, זה חלק מהטוב. אז טוב ונדיבות זה אותה בחינה. הטוב זה נמדד כמה שהוא מיטיב עם אחרים. הקדוש ברוך הוא הטוב השלם. כדי שהטוב שלו יבוא לידי ביטוי, יבוא לידי מעשה וגילוי, הקדוש ברוך הוא היה צריך לברוא את העולם ולברוא אותנו בתוך העולם כדי להטיב איתנו. אז זה יסוד מאוד גדול. ואף על פי שרבנו ארי מעריך בזה ומתפלפל בסוגיה הזאת ובשאלה הזאת, אבל המסקנה, השורה התחתונה של כל העריכות דברים זה, שהקדוש ברוך הוא מצד היותו הטוב השלם, זאת אומרת מה זה הטוב השלם? שכל מעשה וכל פעולותיו זה אך ורק להיטיב איתנו. לכן הוא ברא את העולם כדי שיהיה לו למי להיטיב. זה היסוד הראשון שרבנו אומר. אבל פה מיד מתעוררת שאלה. שכבר חז"ל שאלו את השאלה הזאת. הרי אנחנו רואים במציאות, אנחנו רואים הרבה רע. אנחנו רואים במציאות שלנו הרבה איסורים, הרבה צער, כמה צרות עם ישראל סבל במשך בכל הדורות. כמה גלויות, כמה הריגות, ועוד ועוד דברים שעברנו, אז איך אפשר להגיד על זה הטוב השלם? אם הקדוש ברוך הוא הטוב השלם, לכאורה לא היה צריך להיות שום צער,
שום דבר רע בעולם לא היה צריך להיות. אדרבה, הטוב שיטיב. אז מה, אז איך אנחנו, בכל אופן אנחנו רואים כל כך הרבה לכאורה רע וצער בעולם. את השאלה הזאת כבר חזל, שאלו את השאלה הזאת, שאלו את השאלה הזאת, ואומרים תשובה מאוד עמוקה על הדבר הזה. כל סיבת הרע זה גם כן להיטיב. זאת אומרת, זה נקרא שהרע, מציאות הרע בעולם, זה הכנה לגילוי הטוב השלם. עכשיו אנחנו עדיין נמצאים בשלב ההכנה. בעזרת השם, אנחנו מקווים כמה שיותר מהר זה ייגמר, זה ייפסק. אנחנו מקווים עוד הלילה. יכול להיות שבסוף השיעור כבר נשמע תקיעה של השופר, נלך לירושלים ברגל, אולי על ענני הכבוד ייקחו אותנו. הרע, מציאות הרע זה מציאות זמנית. הנצח נצחים, זה אין, לא יהיה מציאות של הרע. ברגע שיבוא משיח צדקנו, יתחיל תהליך שכל מציאות הרע תתבטל מן העולם. אבל אומרים לנו חז"ל, אז בסדר, יתבטל הרע, אבל על הזמן הזה שיש רע, אם הקדוש ברוך הוא רק טוב, והוא הטוב השלם, בשביל מה יצר בכלל להיות מציאות של רע? לכן חז"ל אומרים לנו שהטוב שיתגלה לעתיד לבוא, יהיה הרבה יותר שלם, והרבה יותר השכר והשלמות יהיה כל כך גדולה לאין שיעור. בגלל מה? בגלל שעברנו את מציאות הרע. לכן הרע הוא רק הכנה לטוב. זה נקרא, בלשון המקובלים הם קוראים לזה כיסא לטוב. מה הכוונה כיסא לטוב? שבזכות מציאות הרע, הטוב לעתיד לבוא יהיה הרבה הרבה יותר שלם. וזה היסוד הראשון שרבנו אומר בתורה הזאת. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם אך ורק להיטיב, מציאות הרע שבינתיים אנחנו רואים בעיניים שלנו, זה אך ורק כדי להכין את כל העולם, את כל הבריאה כולה, את כל הנבראים לקראת גילוי הטוב השלם, שהשלמות שלו תהיה הרבה יותר גדולה, בגלל שעברנו זמנית את מציאות הרע. זה יסוד ראשון. הנקודה השנייה שרבנו אומר, זה הנקודה הראשונה למעשה שבספר עץ חיים, רבנו הארי הקדוש עוסק בשאלה הזאת, והוא מספר לנו, מגלה לנו, הוא מגלה לנו מה היה השלבים הראשונים של בריאת העולם. מאיפה רבנו הארי ידע את זה? איך אדם יכול לדעת מה היה בשעה שהקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם? אדם לא יכול לדעת את זה, אלא אליהו הנביא היה בא ומגלה את כל סודות התורה ואת כל סודות הקבלה, גילה את זה לרבנו הארי, והוא כתב את זה בספר עץ חיים. ושם כותב רבנו הארי שבהתחלה כל המציאות הייתה מלאה מאור אין סוף, אז לא היה מקום לברוא את המציאות. לכן הקדוש ברוך הוא צמצם את האור לצדדים, נוצר, כשאנחנו שומעים את זה, ככה אנחנו תופסים את זה במחשבה שלנו, נוצר כמו חלל כדורי, שנקרא החלל הפנוי, ובתוך החלל הזה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות. מראשית כל העולמות, העולמות הרוחניים העליונים ביותר, עד העולם שלנו, שזה נקרא, אנחנו נמצאים במרכז החלל הזה. וכדי לברוא את העולמות, הוא עשה שתי פעולות הקדוש ברוך הוא. דבר ראשון, צמצם את כל האור לצדדים, ואז נוצר החלל הפנוי, אבל זה עדיין לא היה מספיק, אלא המשיך קו אור מהצדדים שהיה מקיף את החלל הזה, האור אין סוף, המשיך קו אור, והקו אור הזה ברא את כל העולמות. כל מה שאמרנו, זה אמרנו זה כמובן בצורה מאוד שטחית, לא התעמקנו בדברים, כי זה הדברים אין סוף, עומקים יש בדברים האלה, אבל אנחנו לומדים, זה מה שרבנו מביא בשם רבנו הארי. רבנו כותב, בהתחלה היה הצמצום, נוצר החלל הפנוי, ואז נמשך הקו אור לתוך העולמות ונבראו כל העולמות. ואנחנו, כשאנחנו שומעים, לומדים את הדברים האלה, צריך לדעת כלל גדול. הדברים שכתובים בקבלה הם דברים שנאמרים בלשון משל. יש לזה נמשל, הכוונה, יש לזה פירושים מאוד מאוד עמוקים לכל אחד מהמושגים בקבלה. גם לדבר הזה, כמובן, יש משמעויות מאוד עמוקות, ואין הדברים כפשוטם. כך הדברים נאמרים. אבל אנחנו צריכים להבין מה העומקם של הדברים. ואומר, מסביר לנו רבנו יסוד מאוד גדול. כשבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את החלל הפנוי, הוא ברא מציאות רוחנית שנמצאת בכל אדם. בכל אדם יש חלל פנוי. כל הבריאה כולה היא בעצם בכל הנבראים כולם. אנחנו מדברים על עם ישראל, אבל בעצם בכל הנבראים כולם יש את המציאות שנקראת מציאות של החלל הפנוי. מה זה נקרא מציאות של חלל הפנוי? מסביר, בהמשך רבנו מסביר שהמציאות של החלל הפנוי, הכוונה שאדם עובר חלל פנוי בתוכו. מה זה החלל הפנוי?
יש זמנים שברוך השם, אדם מרגיש אור, מרגיש חיות, שמחה, עושר, כל מה שהוא יוצא לעשות הולך לו טוב. הוא מרגיש סייעתא דשמיא בכל דבר ודבר. זה יכול להיות גם ברוחניות, זה יכול להיות גם בגשמיות. אבל אומר לנו רבנו, אבל תדע, כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא ברא חלל פנוי, והחלל הפנוי שיום אחד יבוא והאור הזה יסתלק ממך. לאן הוא יסתלק? הוא יסתלק לצדדים. ואז אתה תישאר, כל אדם יישאר בתוך מציאות של חלל פנוי. המציאות של החלל הפנוי זה מציאות של הסתרת פנים. פתאום אדם מרגיש והימש חושך. ביום ראשון, עד יום ראשון, הכל היה טוב, בשבת, הוא קיבל השגות של רבי שמעון בר יוחאי שהיה במערה, במוצאי שבת, הוא כבר עלה למדרגת משה רבנו, הוא קם בבוקר, הוא אמר יום ראשון, תחילת של שבוע, כנראה אני הולך להיות אברהם אבינו. אני הולך לקבל את המוחין של אברהם, יצחק ויעקב. הבעיה שהוא קם ביום ראשון בבוקר, פתאום הוא מרגיש חושך מצרים, הוא אומר מה, אולי עכשיו אנחנו בדיוק קוראים את הפרשה של חושך מצרים, פתאום הוא לא יכול להתפלל, בקושי לומד, קושי מרגיש משהו, הוא לא מבין מה קורה. הוא אומר, טוב, אתה יודע מה, אפשר להעביר את זה, עוד אפשר לעבור את זה. אבל כתוב, מה זה הלשון וימש חושך? מה הכוונה וימש חושך? מסביר רש"י, החושך הלך והתגבר. זה לא היה רק חושך אחד במצרים. אחרי שלושה ימים של חושך זה הלך והתגבר. הבעיה שאצלנו הרבה פעמים זה לא קורה אחרי שלושה ימים, אחרי שש שעות פתאום וימש חושך. פתאום החושך הולך ומתגבר. פתאום האדם רואה, רגע, אני לא מוצא את עצמי. יש מצבים שכל כך נחשך אצל האדם האור, עד שהוא בקושי זוכר איך קוראים לו. הוא שואל את החבר שלו, אתה יודע, אתה זוכר איך קוראים לי? אני כבר לא זוכר איך קוראים לי מראש מה שעובר עליי. מה זה המציאות הזאת? המציאות הזאת, אומר רבנו, זה נקרא החלל הפנוי. ואז נדמה לאדם שהקדוש ברוך הוא כביכול לא נמצא איתו, עזב אותו לגמרי. רבנו אומר, המציאות של החלל הפנוי זה יש ואין. יש את הקדוש ברוך הוא ואין את הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה זאת אומרת? יש ואין. מה, יש ואין. יש את הקדוש ברוך הוא ואין את הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? אומר רבנו נקודה מאוד עמוקה. האדם מרגיש שכביכול הקדוש ברוך הוא כבר לא נמצא איתו. זהו, עזב אותו, בא אליי לפני כמה זמן יהודי, אמר לי, תשמע, רבי נחמן מברסלב אומר, אין שום יוש בעולם כלל, נראה לי שהקדוש ברוך הוא התייאש ממני. אמרתי לו, למה? הוא אומר, לא יודע, הוא עזב אותי לגמרי. אז זה נראה לאדם, האדם מרגיש כביכול, הקדוש ברוך הוא עזב אותו לגמרי. אבל באמת, אומר רבנו, מצד ההרגשה שלך, אין אלוקות, אין את הקדוש ברוך הוא איתך. אבל תדע לך, יש את הקדוש ברוך הוא. זה יש ועין. לפי האמת, יש. מה זאת אומרת יש? זאת אומרת, שזה שאתה בחושך, תדע לך שזה בהשגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא בעצמו הביא אותך למציאות של החושך הזה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למציאות של החושך? אומר רבנו, יסוד מאוד גדול. החלל הפנוי זה יסוד בבריאת העולם, ועד שיבוא משיח צדקנו, נקבע שכל הזמן אנחנו נעבור. יהיה אור ויסתלק האור. יהיה אור ויסתלק האור. זה מה שכתוב בתורה, ויהי ערב ויהי בוקר. יש חושך לילה ויש אור ויש יום. זה כל זה עובר בתוכנו. יש זמנים שברוך השם, אמרנו, כל אחד מאיתנו, מינימום, לפחות, רבי שמעון בר יוחאי. הבעיה שלמחרת, אין שום דבר. פתאום, וימש חושך אצל האדם. אומר רבנו, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. בנקודה הזאת אומר יסוד מאוד גדול. אומר שרבנו הארי הקדוש כותב, שבשעה שהאדם נמצא בתוך חושך, בחלל הפנוי, שם נבראים העולמות והמידות. ככה רבנו אומר. מה הכוונה נבראים העולמות והמידות? אומר רבנו, תדע לך כלל גדול מאוד. מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את הסדר הזה, שהיה ערב והיה בוקר, והיה אור והיה חושך, ואנחנו כולנו עוברים את זה, מדוע? אומר רבנו, האדם לא יכול להתקדם בתיקון שלו, בלהתעלות, בלתקד את המידות, להבין דברים חדשים, האדם לא יכול להגיע לזה, אלא אם כן הוא עובר את מצבי החושך. מצבי החושך הם הסיבה שאחר כך אנחנו מקבלים הערה רוחנית יותר גדולה. אם לא היינו עוברים את מצבי החושך, היינו כל הזמן במציאות אחת קבועה. אבל לא היינו יכולים להתעלות ממדרגה למדרגה, אלא על ידי המצבים של החושך. זה סיבת בריאת העולם על היסוד הזה. לכן, אומר רבנו הארי הקדוש, היה חלל פנוי, בהתחלה היה אור. זה מציאות שיש לנו אור. אחר כך האור הסתלק לצדדים. ואחר כך נמשך קו אור לתוך החושך וברא עולמות ומידות חדשות.
מה הכוונה? עכשיו נסביר את זה, איך זה מתקיים בנו. רבנו אומר, זה מתקיים בכל אדם. בהתחלה לאדם יש אור, הכל בסדר. הכל בסדר, עולם כמנהוג או נוהג, שואלים את האדם, מה שלומך? הוא אומר, באמת, ברוך השם, הכל בסדר. אבל למחרת, והיא חושך, פתאום, והיא ממש חושך, האדם נכנס לתוך מציאות של חושך. ברגע שאנחנו נכנסים למציאות של החשיכה, מיד צריך לדעת כלל גדול מאוד. לא להיבהל מזה. למה לא להיבהל? כי אתה לא אשם בזה שאתה בחושך. זה בריאת העולם. לכן רבנו אריה הקדוש מתחיל את כל הקבלה בסוד החלל הפנוי. שכל יהודי ידע, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא קבע לך כבר את כל מצבי החושך שאתה תצטרך לעבור. זה כבר בבריאת העולם נקבע לכל אחד ואחד. וכל זה למה? שבתוך החושך אל תיפול בדעתך ותיבהל למה אני בחושך. אתה בחושך כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה בחושך. מה תעשה? יש פה המלחמה. כשאדם בתוך החשיכה יש את המלחמה. והמלחמה היא בין שתי קצוות. קצה אחד זה ליפול לייאוש, לעצבות, והשם ירחם, זהו, עזב אותי, הקדוש ברוך הוא לא יחזור אליי לעולם. זה צד אחד. הצד השני, להתחזק מאוד בגעגועים, בכיסופים, ולהאמין ולקוות, לחכות שהקדוש ברוך הוא יאיר לך בחזרה. אנחנו אומרים את זה כל בוקר בתפילת שחרית. קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. למה, מה זה הלשון קווה אל השם? הלשון קווה אל השם זה לשון של הקו. זה הקו, זה הרמח"ל כותב. זה הקו של האור אין סוף שנכנס לתוך העולמות לברוא לך עכשיו מידות חדשות, השגות חדשות, הבנות חדשות. פתאום תקבל דעת חדשה לגמרי. אבל כדי לקבל את הדעת החדשה, את ההשגות החדשות, אתה צריך לעבור את המציאות החושך. במציאות של החושך בא אליך היצרה, כי הוא אוהב חושך. היצרה אוהב חושך, הוא בא ואומר לך, אתה יודע שכבר אין לך תקווה, אתה יודע שאתה אבוד. באותו רגע צריך ללכת לפתוח את הסידור, סוף תפילת שחרית, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. לא, אתה תגיד ליצר רע, לא, אתה שקרן, אתה רמאי. עוד רגע הקדוש ברוך הוא יתגלה אליי, ויברא לי עולמות חדשים, והשגות חדשות, ויחזור להעיר לי. רק מה צריך לדעת? באותו רגע שמתחיל החושך, היצר רע מחכה לרגע שיש את צי החושך, ואז הוא בא ואומר תורה שלמה. זה נקרא תורת החושך. מה הוא אומר בתורת החושך? הוא אומר, אין לך תקווה. זהו, אתה תדע לך, אתה גמור, אתה אבוד, ואז אם לא יודעים את הכללים, אם לא יודעים את היסודות, אדם יכול להאמין לו, יכול להגיד, להאמין, באמת אין לי תקווה, אני אבוד. לא, אומר רבנו, לא, מיד באותו רגע תדחה אותו, תגיד לו, לא, אתה שקרן, אתה רמאי, הקדוש ברוך הוא הולך עכשיו לברוא לי עולמות חדשים, הכוונה, דעת חדשה, הבנות חדשות, מידות חדשות, פתאום אני אגלה בתוכי עולמות חדשים, של רגש, של מחשבה, שכל זה יתגלה. לכן, יש מאמר נפלא מאוד של הרמח"ל, והרמח"ל, שהיה אחד מגדולי המקובלים באיטליה, נפטר לפני 270 שנה, אז הרמח"ל כותב, זה נקרא, המאמר נקרא מאמר התקווה. ואומר הרמח"ל, יסוד מאוד גדול, למה הקדוש ברוך הוא ברא ככה את העולם? הכל בשביל הכיווי, מה שאנחנו נקווה לישועה של הקדוש ברוך הוא. וברגע שאדם מקווה ולא מתייאש, מקווה לישועה של הקדוש ברוך הוא, אומר הרמח"ל, דבר, חידוש נורא מאוד, ככה אומר, אני אגיד כמעט לשון, מילה במילה בלשון הרמח"ל, אומר שם הרמח"ל, ולעתיד לבוא, יהיה יהודי שכמעט ואין לו מעשים טובים, ולא רק שאין לו מעשים טובים, הוא גם לא הצדיק הכי גדול, ועתיד לשבת היהודי הזה עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן, אפילו הצדיקים בעצמם יתמאו ויגידו מה ליהודי זה בינינו, כי בגן עדן אם הוא יושב שם הם לא יכולים להגיד לו אל תשב, בעולם הזה אפשר לגרש, שם אי אפשר לגרש, אם הוא יושב זה המקום שלו, אבל אם יתמאו על מה ולמה יש לו זכות לשבת עם הצדיקים הכי גדולים, ולא ידעו את התשובה, אומר הרמח"ל, יבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד להם, יגיד להם, אתם רואים את היהודי הזה, אתם יודעים למה הוא יושב ביניכם? אין לו מעשים, הוא לא צדיק הכי גדול, אני אגיד לכם למה, כי הוא כל ימי חייו חיכה וציפה וקיבה לישועה שלי, ובגלל שהוא קיבה לישועה שלי כל ימי חייו, הוא תיקן את כל הנפש רוח נשמה חיה היחידה שלו, על ידי הכיווי, ואומר הרמח"ל שמה, ויש מצב שהקדוש ברוך הוא לא נותן סייעתא דשמיא לאדם להצליח במעשיו, הוא אומר, אבל אם האדם לא יתייאש, אלא יתגעגע, יחשוף, יקווה לישועת השם, על ידי זה, על ידי זה יזכה לשבת עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. והקדוש ברוך הוא יגיד, למה הוא כל ימי חייו קיווה לישועה שלי והוא לא יתייאש? אז זה מאמר, זה נקרא מאמר הכיווי.
בהתחלה של המאמר הזה, הרמח"ל מתחיל ככה, אומר, ותכלית הבריאה היא השיר והשבח והתפילה של התקווה. ככה הוא מתחיל, זה כמעט מילה במילה בתחילה. כשראיתי את זה אמרתי, עכשיו אני מבין שרוח הקודש התנוצצה בלב אלה שקבעו שההמנון של מדינת ישראל יהיה התקווה. ידעו שמדינת ישראל ירדו לירידות רוחניות מאוד גדולות, והקדוש ברוך הוא שם בליבם להגיד, אף על פי כן, אנחנו לא מתייאשים. שימו לב, זה רבי נחמן מברסלב. בהמנון של מדינת ישראל זה הרמח"ל ורבי נחמן מברסלב. כנראה שמי שחיבר את זה, רבנו התאבר בו, ואמר לו, עכשיו תכתוב שיר על התקווה, שעם ישראל לא התייאשו. אז זה העניין של הכיווי. אז הרמח"ל אומר, רבנו הרי אומר, האדם נופל לחלל הפנוי. אחר כך, על ידי שאדם מחזק את ליבו, קווה אל השם, חזק באמת סיבך אל קווה אל השם, נמשך קו של אורן סוף, והרבנו הרי אומר, למה זה נקרא קו של אורן סוף? כי זה בא מכוח התקווה, מכוח הכיווי, לכן קו ותקווה וכיווי זה אותו לשון, זה מאותו שורש. אז זה יסוד הראשון, יסוד מאוד גדול, שרבנו מלמד אותנו בנקודה הזאת, שנבין מציאות החלל הפנוי זה מציאות בריאת העולם. לא נפלת לחושך כי מישהו עזב אותך, כדי לברוא לך עולמות חדשים. במשך הרבה שנים לא הבנתי את התורה הזאת של רבנו, עד שקרה לי איזה מקרה לפני שנה. קרה לי איזה מקרה בבית, ואז הבנתי שאת כל התורה, את כל היסוד הזה של רבנו. מה קרה? ברוך השם, יש לי ילד קטן, היום הוא בן 3.5, לפני שנה הוא היה בן 2.5. קוראים לו נחמן. לפני שנה אמרו לי בבית, חסר חלב לנחמן, צריך להכין לו אוכל, חסר לו חלב. אמרתי, חסר חלב? טוב, אני יורד למכולת להביא לו חלב. אז לבשתי ככה את החליפה, את הכובע, אמרתי, אני הולך להביא. עכשיו, נחמן ראה שאני לובש את החליפה ואת הכובע, הוא יודע, שאני יוצא מהבית, אני לובש את זה. אי אפשר לתאר איזה בחיות היסטריות. התחיל לפקוט. אמרתי לו, נחמן, מה אתה בוכה? אני הולך להביא לך חלב, 10 דקות, אני חוזר. לא, שום דבר. לא קיבל, לא השתכנע, לא הבין, לא הבנתי. אמרתי לו, נחמן, אני הולך ל10 דקות, אני עוד 10 דקות חוזר, אתה צריך לשתות חלב, אני הולך להביא לך חלב. לא עזר שום דבר. רק אני מדבר איתו, הבחיות עוד יותר מתגברות. בסוף, אמרתי בבית, תחזיקו אותו, אני הולך להביא לו חלב, מסכן, הילד צריך לשתות חלב. יצאתי מהבית והוא ממשיך לפקוט, לפקוט. הלכתי בדרך, אמרתי לקדוש ברוך הוא, למה הוא בוכה? שאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה הוא בוכה? כל דבר ודבר בעולם שלנו צריכים ללמוד, בכל דבר יש סודות. אמרתי, למה הוא בוכה? מה הסוד שהוא בוכה? הקדוש ברוך הוא, במחשבה, אמר לי, זה תורה סמך דלת שאתה לא מבין. אתה לא הבנת? אומר, הרי רבנו אריק אמר שהעולם נברא לחלל הפנוי, שזה החושך וההסתרה. כשאדם נופל לחושך והסתרה הוא נבהל, נכון? אז הנה, עכשיו תבין, נחמן, בן 2.5, הוא לא מבין שאתה יצאת מהבית כדי להביא לו חלב. הוא לא יודע שהלכת עוד כמה דקות אתה חוזר עם מה שהוא צריך, הלכת בשבילו. וכדוש הוא רפיא לי במחשבה כך, כל פעם שאני מסתלק מן האדם ואדם נופל לחושך, האדם נבהל, כי הוא לא מבין שאני רק הלכתי להביא לו חלב ודבש תחת לשונך, אני הולך להביא לו שפע חדש, אני לא צריך להיבהל מזה. כמו שנחמן, היום כבר נחמן כבר לא נבהל. כשאני אומר לו, עוד 10 דקות אני חוזר, הוא מבין. כך גם אנחנו, בהתחלה לא מבינים שכל ההסתלקות זה רק להביא לנו שפע חדש. אז כשאדם קצת גדל, כמו שעכשיו נחמן כבר מבין, שאני הולך ואני אומר לו, נחמן, עוד 10 דקות אני חוזר, אז הוא מבין. אז הוא אומר לי, אתה עוד מעט חוזר? אני אומר לו, כן. אז הוא רגוע, הוא יודע שעוד מעט אני חוזר, עד אבא. הוא בדרך כבר אומר לי, עכשיו הוא כבר מבין, אבא, תביא לי גם שוקולד וסוכריות ובאפלות, אז בכלל כבר, הוא יודע לבקש שפע בתוך... אז אמרתי לנחמן, אני לא יודע אם הוא הבין את זה, אבל בדעת השם, עם הזמן הוא הבין את זה, אמרתי לו, נחמן, אתה לימדת אותי תורה סמך דלת. בהתחלה בכית שלחתי. עכשיו אנחנו בוכים, בהתחלה אנחנו בוכים שהקדוש ברוך הוא מסתלק. עכשיו אתה כבר מבקש ממני ממתקים. זאת אומרת שעכשיו שיש חושך, צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. אתה כבר הולך להביא שפע, אז תביא גם ממתקים, תביא עוד שפע. תביא השגות חדשות, אור חדש. אז זה הסוד של החלל הפנוי. זה הסוד של החלל הפנוי, שככל שאדם יותר מבין, אז הוא מבין שמציאות החושך זה מציאות סיבה רק לברוא עכשיו, להביא לך שפע חדש. וזה מה שרבנו אריה הקדוש אומר, שהקו אור שנכנס לתוך החלל הפנוי, הוא בשביל לברוא עולמות ומידות חדשות.
הכוונה בתוך האדם עצמו לברוא לו עולמות ומידות חדשות. עוד יסוד אחד שיש בדבר הזה, רבנו אומר, רבנו ארי כותב, כל הבריאה כולה נבראה בסוד החלל הפנוי. זאת אומרת, כל העולמות, כל הנבראים, לכולם יש חלל פנוי. אבל יש שינוי במדרגות החלל הפנוי. מה הכוונה? החלל הפנוי, אמרנו, זה הסתרה. יש הבדל. יש עולמות רוחניים שנקראים עולם הבריאה, עולם היצירה. זה עולמות הרוחניים, וגם שם יש נבראים. כמונו, לא כמונו, הכוונה. כמו שאנחנו נבראים, נפרדים מהקדוש ברוך הוא, גם שם יש נבראים נפרדים מהקדוש ברוך הוא. מי זה הנבראים הנפרדים מהקדוש ברוך הוא למעלה? זה המלאכים. המלאכים הם כמו האדם שהוא נברא והוא נפרד מהקדוש ברוך הוא, כך גם המלאכים הם נבראים נפרדים מהקדוש ברוך הוא. וגם להם יש מציאות של הסתרה. אבל יש הבדל מאוד מאוד מהותי בין ההסתרה שיש למלאכים להסתרה שיש לבני אדם. ההבדל הוא שאצל המלאכים יש הסתרה, אבל בהסתרה של המלאכים הם לא שוכחים, הם לא מפסיקים לראות את הקדוש ברוך הוא. הם גם בהסתרה יודעים שאין עוד מלבדו ומלכותו בכל משלה, ולכן להם אין מציאות של יצר הרע. יש להם מציאות שהקדוש ברוך הוא מתרחק מהם, אבל אין להם מציאות של נברא בעולמות שלהם, נברא יצר הרע. כי אין שם מציאות של יצר הרע אצל המלאכים. ואילו החידוש של העולם שלנו, העולם שלנו זה נקרא עולם העשייה. החידוש של העולם שלנו, שיש פה כזאת הסתרת פנים כל כך גדולה, שהקדוש ברוך הוא יכל לברוא בהסתרה הזאת את היצר הרע, שזה כל הסתרה אחת, עם כל הפיתויים, עם כל השיגונות שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, וזה ההבדל המהותי בינינו לבין המלאכים. למלאכים גם יש הסתרה, וגם הם מתפללים ולומדים תורה ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, אבל אצלהם אין מציאות של יצר הרע. ואילו בעולם שלנו, בגלל גודל ההסתרה של העולם שלנו, יש כבר יצר הרע. מה ההבדל? בין בבחינה הזאת שיש יצרה, הם לא שוכחים לרגע את מלכות השם. זה אין מציאות שפתאום הם יחשבו שאין את הקדוש ברוך הוא. אין אצלם מציאות. בעולם שלנו, בגלל היצרה, בא היצרה ויכול להשכיח מאיתנו את הקדוש ברוך הוא, יכול להפיל אותנו לעבירות, לתאוות. מה שאצלהם אין את המציאות הזאת. אצלנו יש, אצלהם אין את המציאות הזאת. וזה הסוד של השיחה שהייתה למשה רבנו עם המלאכים. שכתוב במדרש רבה, שבשעה שמשה רבנו עלה לקבל את התורה, הם אמרו, הם ראו את משה רבנו, ראו בן אדם, בן אדם בשמיים, בן אדם בעולם הבריאה, בעולם המלאכים, מה לבין ילוד אישה בינינו, שאלו המלאכים, רצו לשרוף את משה רבנו, הקפידו על זה, חשבו שהוא בא בלי רשות, אז כתוב במדרש, שלא נחשוב שהיה פשוט למשה רבנו שם, שהוא הגיע לשם, זה כל מלאך, כתוב במדרש, הוא פגש כמה מלאכים, בכמה שלבים. עכשיו, כל מלאך זה גובה של רקיעים. פתאום הוא רואה איזה נברא כזה, כולו אש ורוחניות אינסופית, והרגליים שלו פה והראש שלו נמצא ב-500,000 קילומטר מעליו. משה רבנו נבעל, אומר המדרש, הוא נבעל. רצו לשרוף את משה רבנו. אבל כשמשה רבנו התפלל לגמל הקדוש ברוך הוא, רגע, קראת לי לפה, הם הולכים לשרוף אותי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה אתה נבעל? תענה להם תשובה. הם שאלו אותך, מה אתה עושה פה? תגיד להם, באתי לקבל את התורה. אמר להם משה רבנו, למלאכים, באתי לקבל את התורה. אמרו המלאכים, אתה לקבל את התורה? בן אדם מהעולם הזה, עם כל השיגונות של העולם הזה, אתה בא לקחת, להוריד לעולם הזה כזה אור רוחני? משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מה אני אגיד להם? אמר להם, תענה להם, אל תפחד, תענה להם תשובה. קדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תענה להם תשובה. אחוז בכזה הכבוד ותענה להם תשובה. אז משה רבנו, אחז בכיסא הכבוד, הוא קיבל השגה. הוא אמר למלאכים, מה אתם אומרים? שלא צריכה התורה לרדת לעולם הזה? הוא אמר להם, תגידו, בשר וחלב, יש לכם פה בעיות בשר וחלב? הם לא אוכלים שם, יש להם מאכלים של מלאכים. אז הם אמרו, לא, יצר הרע, יש לכם? בעיות עם שמירת העיניים, כעס, הקפדה, גאווה, יש לכם? אמרו לו, לא. אז הוא אמר להם, בשביל זה התורה צריכה לרדת לעולם הזה. אז את זה הם קיבלו את הטענה הזאת. זה המדרש. מה עומק המדרש? עומק המדרש הוא שהקדוש ברוך הוא ברא הסתרה. למלאכים יש עבודה לשבח, ללמוד תורה, להגלות את הקדוש ברוך הוא במקומם, שאין להם יצרה. משה רבנו, עומק התשובה הזה, שככל שההסתרה יותר גדולה, כך הגילוי של העבודה של הנברא, של האדם, הרבה יותר חשובה בעיני הקדוש ברוך הוא,
ככל שהעבודה באה ממקום של הסתרה יותר גדולה. המעלה שלנו, עכשיו המלאכים הרבה יותר קדושים, תיאורים ורוחנים מאיתנו. אין להם עבירות, הם לא עושים שום עבירה, אין להם יצרה של שום דבר. לכן הם הרבה יותר קדושים ותיאורים מאיתנו. אבל איזה עבודה יותר חשובה אצל הקדוש ברוך הוא? עבודה של המלאכים או עבודה של הבני אדם? ככל שההסתרה יותר גדולה, ככה העבודה חשובה לאין ארוך אצל הקדוש ברוך הוא. המעלה, זה מה שהוא אמר להם. המשה רבנו אמר למלאכים, זה עומק התשובה. בגלל שלנו יש יצר הרע, אנחנו צריכים להוריד את התורה אל העולם שלנו, ללמוד איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא מהעולם שלנו, והוא אמר למלאכים, ותדעו לכם, שערך עבודתנו גדולה לאין שיעור מערך עבודתכם. ולא רק זה, מתוך העבודה שלנו התגלה שפע חדש, איכות חדש, השפעות חדשות, בגלל שזה ממקום כל כך נמוך. אמר להם משה רבנו, לא רק אנחנו נהנה מזה, גם אתם תקבלו מכוח העבודה שלנו, אתם תקבלו הרבה מתנות מכוח העבודה שלנו. שמעו את זה המלאכים, אמרו, משה, בוא עכשיו נספר, נגלה לך את כל התורה, נעזור לך. יש, בפרשת השבוע, השבוע זה פרשת קורח, יש פירוש נפלא מאוד של אור החיים הקדוש, שמאוד קשור למה שעכשיו דיברנו. אור החיים הקדוש שואל שאלה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, הרומו מתוך, יבדלו מתוך העדה ואכלה אותם כרגע. הקדוש ברוך הוא הקפיד על עם ישראל בגלל כל המחלוקת של קורח, ורצה מידת הדין כתרגה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון, תיבדלו מתוך העדה, זוזו הצידה ואני מחלה אותם כרגע. מה זאת אומרת? אם אתה רוצה להשמיד את עם ישראל, למה אתה צריך שמשה ואהרון יזוזו הצידה? תשמיד אותם, אתה לא יכול להשמיד את כל עם ישראל ומשה אהרון שם, אתה הכל יכול, מה הבעיה? אז הכתוב שהוא אמר להם לא, כל עוד אתם קושרים את עצמכם באהבה עם עם ישראל, אני לא יכול לעשות שום דבר לעם ישראל. שמעו את זה משה רבן, משה ואהרון שמעו את זה, מה הם עשו? ויפלו על פניהם. ועוד יותר התחברו והתקשרו עם עם ישראל. כביכול לא נתנו לקדוש ברוך הוא לפגוע בעם ישראל. אבל אז הם קישרו את עצמם עוד יותר. אבל הם עכשיו רוצים להמתיק את הדין מעל עם ישראל. אז הם מתפללים אל הקדוש ברוך הוא. אז הם פונים אליו בלשון הזאת. ויאמרו, אל אלוהי הרוחות לכל בשר. האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. זו תפילה שכוונתם להגיד, נכון, קורח ועדתו חטאו, בזה שהם דיברו כך, חלקו עלינו וכן הלאה. אז מה עכשיו הכעס על כל עם ישראל? מה, אתה לא יודע, כביכול אתה לא יודע להפריד בין רשע לצדיק? כשהקדוש ברוך הוא שמע את זה, קיבל את תפילתם של משה ואהרון. כך זה כתוב בפרשה שלנו. אור החיים הקדוש שואל פה שאלה, ואומר, משה ואהרון פנו אל הקדוש ברוך הוא ואמרו לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף, שואל אור החיים הקדוש שאלה, הוא אומר, מדוע משה ואהרון פנו לקדוש ברוך הוא בלשון אל אלוקי הרוחות לכל בשר? מה זה האריכות הלשון הזאת? למה הם לא אמרו לו אל, אלוקים, אל, אל, אל הרוחות? מה זה הלשון הזאת? אל אלוקי הרוחות לכל בשר. זה אריכות לשון. שואל אור החיים הקדוש, מדוע הם פנו אליו בלשון הזאת? וזה, זה, האור החיים הקדוש מקשה את זה, והוא מתרץ את זה. נקרא את התירוץ של האור החיים הקדוש. שמעתי פעם שהצדיקים היו נוהגים ללמוד את דברי האור החיים הקדוש, היו קוראים את זה פעם בשבוע, את האור החיים הקדוש הזה. מה אומר? אומר האור החיים הקדוש. התכוון משה רבנו לדבר לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, דברי ריצוי המתקבלים לפניו. הכוונה שהוא ידע מה מרצה את הקדוש ברוך הוא, לכן הוא פנה בלשון כזאת כדי לרצות את הקדוש ברוך הוא. על פי מה שקדם לו למשה, בידיעת הדרגת החפץ שיש לבורא. נסביר את הלשון של אור החיים הקדוש. שמשה רבנו ידע שלקדוש ברוך הוא יש דרגות של חפץ ורצון. ועכשיו הוא אמר, אני פונה אל הרצונות, אני יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אני הולך להמתיק את הדינים על ידי, על ידי מה שאני יודע ברצונות של הקדוש ברוך הוא. ומה אומר אור החיים הקדוש? אומר, מה הם דרגות החפץ, כוונה הרצון, שיש לקדוש ברוך הוא בבריאה? והוא הולך, אומר עכשיו את הדרגות של הקדוש ברוך הוא, רצונו של הקדוש ברוך הוא, מלמטה למעלה. אומר, האחד, כוונה המדרגה התחתונה ביותר, הוא השבח והלל אשר יתנו לו צבא מעלה. שהמלאכים משבחים את הקדוש ברוך הוא, והוא שמח בזה. הקדוש ברוך הוא שמח בזה. אבל זה המדרגה הראשונה שיש לקדוש ברוך הוא ברצון שלו בבריאה.
למעלה מזה, מה יותר רוצה הקדוש ברוך הוא? את השיר והשבח, השבח והלל אשר יתנו לו נשמות הצדיקים. הנשמות של הצדיקים, לפני שהם באים לעולם, וכל שכן, אחרי שהם עוזבים את העולם, עולים לגן עדן, בגן עדן גם כן, יש מניינים, יש תפילות, מתפללים שם, משפחים, מודים לקדוש ברוך הוא. אומר, אור החיים הקדוש, ובזה חפץ הקדוש ברוך הוא, יותר מהשיר והשבח והתפילות של המלאכים. זה מדרגה יותר עליונה ברצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל אומר אור החיים הקדוש, אבל למעלה מהם ולמעלה מהכל, הוא השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה. שיותר רצוי לקדוש ברוך הוא, יותר אהוב, והרצון של הקדוש ברוך הוא יותר מהכל, זה מה שמשבחים אותו ומודים לו ומתפללים אליו מהעולם הזה. מדוע? מסביר אור החיים הקדוש. שהנשמות שבעולם הזה הם בתוך הבשר, הכוונה בגוף. והוא, הגוף, מונעם מלהכיר את השם. כי הגוף זה הכל הסתרה. כל רגע זה שיגעון אחר. פעם הגוף רעב, פעם הוא עייף, פעם הוא צמא, פעם הוא רוצה איזה תאווה, פעם הוא רוצה איזה שיגעון אחר. אז כל הזמן מציאות הגוף מונעת מאיתנו מלהכיר את הקדוש ברוך הוא. אומר אור החיים הקדוש, ואנחנו בעולם הזה מתעצמים לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ולשבחו ולהודות למאמרו מתוך ההסתרה הגדולה הזאת, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. שאין לבורא רצון יותר עליון מאשר התפילה שבאה מהעולם הזה. ולכן אמר לו משה רבנו, ואם אתה ממיתם, כוונה, ואם אתה ממית את עם ישראל, מי יתפלל אליך? ועל ידי זה אתה מפסיד את השיר והשבח שהם יגידו לך מתוך העולם הזה. והרי זה, לשון מאוד מיוחד, הוא אומר, אור החיים הקדוש, והרי זה רום תכלית חשקך, זה העולה על כל החשקים והרצונות שלך, זה התפילות שבאות מהעולם הזה, ואם תשמיד את עם ישראל, מי יתפלל לפניך? על כן אין ראוי לך להפסיד את עצמך, שאתה בעצמך תפסיד את מה שאתה רוצה, ומיד ששמע את זה הקדוש ברוך הוא, מיד מחה לעם ישראל. לכן, כך מסביר אור החיים הקדוש, שמשה רבנו פנה אל הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר. לכן הוא הדגיש לו, הרוחות אשר הם בתוך הגוף, בתוך הבשר. אם אתה משמיד אותם, אתה מפסיד. לא כדאי לך להפסיד. שמע את זה הקדוש ברוך הוא, הסכים עם משה רבנו. מיד ביטל את הגזרה מעל עם ישראל. אז זה היסוד, מה שרבנו אומר, זה היסוד של החלל הפנוי, שיש בו יש ואין. יש אלוקות, כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו תמיד. אבל עין זה מצד ההרגשה שלנו, שאנחנו לא מרגישים שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. ואז כשזוכים לדעת את היסוד הזה, וכאחד הדברים הכי הכי קשים, זה לדעת לעבור את החלל הפנוי בעולם הזה. זה אחד הדברים הכי קשים. כי צריך לדעת כלל גדול. היצר הרע כתוב שהוא חכם. איפה זה כתוב שהוא חכם? בתורה זה כתוב. זה התורה אומרת, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. זה הולך על היצר הרע. ברגע שאנחנו נופלים לתוך חלל הפנוי, היצר הרע בא ואומר לאדם, תשמע, הקדוש ברוך הוא עזב אותך, לא רוצה אותך, יש לו תורות שלמות, זה נקרא תורות החושך, אתה אין לך תקווה, לא תצא מהחלל הפנוי, וכן הלאה וכן הלאה. אבל תמיד צריך לזכור, עוד מעט זה יעבור, כמו שעכשיו יש לילה ועוד מעט יבוא היום, כי זה הבריאה. כך אצל כל אדם ואדם, עכשיו חושב ועוד מעט יבוא, עוד מעט יבוא הלילה. ספר לכם סיפור שסיפר לי לפני כמה זמן, פגשתי איזה יהודי, פגשתי אותו בירושלים, אני לא מכיר אותו, והוא עמד עם חבורה, הם היו לו ליד ישיבה, הוא בחור עם פאות, חליפה וכובע, והוא אחד שלא, שהוא מדבר, לא אכפת לו מה שישמעו. הוא בא ואומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. אמרתי לו, כן, אני לא מכיר אותו. הוא אומר לו, תראה, אני רוצה לספר לך איך אני נמצא פה. הוא אומר, תראה, אני הגעתי, לפני שנתיים הגעתי לישיבה פה, הוא באחד הישיבות בירושלים, ובהתחלה הכל הלך כשורה, הכל היה כסדר, ברוך השם, אבל לאט לאט התחלתי לעבור את החלל הפנוי, התחלתי לעבור את החושך, אמרתי לו, הוא כזה אחד עם גבורות, התחלתי להתווכח עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, תאיר לי, אני רוצה להישאר פה, אני לא יכול ככה, לא מסתדר ככה, אומר, זה קצת העיר, קצת לא, עד שהוא אומר, פתאום הגיעה תקופה, זהו. כבר לא יכולתי לסבול, הרגשתי שחושך מצרים יורד עליי. אמרתי לעצמי, תשמע, ככה זה לא הולך, ככה לא מסתדרים, זה אי אפשר להסתדר ככה בחיים. אמרתי לה,
אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, אני אתן לך יום יומיים, אם זה לא עובר, תראה לך, אני עוזב את הישיבה. יש לי מה לעשות גם מחוץ לישיבה. עבר יום יומיים, לא עבר. אז הוא ככה הוא מספר לי, הוא מספר את זה בכל רם, לפני כולם. אומר לו, אמרתי לקדוש ברוך הוא, זהו, אתה פה עם חושך לא מסתדר, אבל במרכז עם חושך אני כן מסתדר. שם זה דווקא, אני יודע איך להסתדר עם בני חושך. אומר, אני מרים טלפון לבחורה, וקובע את הפגישה, נוסע איזה, עם המכונית שלי, מהישיבה אני נוסע, ואני אומר, הפעם לא יעזור לקדוש ברוך הוא שום דבר. אם הוא לא מאיר לי, לא יעזור לו, אני לא מחזיק את עצמי. בסדר, אומר, ישבתי בפגישה, דיברנו כמה זמן, החלטנו שאנחנו ניפגש עוד כמה שעות, זה היה באמצע היום, והיא אומרת לי, וככה הוא מספר לי, אומר לי, טוב, בדרך, עד שניפגש, היא אומרת, תשמע, יש לי פה דיסק, קח דיסק, תשמע אותו בדרך. הוא אומר, אני לא ידעתי, הוא אומר, לא הכרתי אותך, לא ידעתי מה זה הדיסקים שלך, ככה הוא מספר לי. הדיסק הזה זה נקרא הסוגיות, הקושיות של החלל הפנוי, ככה זה נקרא. הוא אומר, אני שם את זה, אני יוצא בדרך, ואני הולך הביתה להתארגן לקראת הפגישה. הוא אומר, ואני שומע, פתאום אני שומע את הדיסק, שמתי, לא ידעתי מה הולך להיות. ואז הוא אומר לי, אני שמעתי אותך אומר שהחלל הפנוי הוא זמני, ועוד מעט הוא יעבור. אני אומר, רגע, אני עכשיו נוסע בדרך הביתה, ואני אומר, רגע, אז החלל הזמני פנוי, ואז באותו שיעור, זה היה לפני כמה שנים פה בחולון, אז אמרנו שהיצר הרע בא ומשקר את האדם, אומר לו, תדע לך, זה לא הולך לעבור, אתה הולך להיות עכשיו 1,500 שנה מינימום בתוך החושך הזה, אבל תדע לך שהוא משקר אותך. עכשיו אמרנו את זה בדיסק, אז הוא אומר לי, רגע, ככה הוא סיפר לי, אומר לי, עכשיו אני נוסע בדרך, להתארגן בבית לקראת הפגישה, ופתאום אני שומע שבעצם הוא משקר אותי, עוד מעט זה הולך לעבור. אמרתי, רגע, מה, אתה כזה שקרן? הוא אומר לי, אמרתי ליצר הרע, מה, אתה כזה שקרן? זה עוד רגע יוחד הולך לעבור? אומר, מהנסיעה, אני בדרך הביתה, מהנסיעה, אמרתי לו, אם ככה אתה עובד עליי, אומר לי, ככה אתה עובד עליי בעיניים, כזה שקרן אתה? אומר, שיניתי את הכיוון, חזרתי לישיבה, אמרתי לו, שקרן רמאי, עוד מעט הולך להיות אור. ברוך השם, אני רוצה לספר לכם משהו, היהודי הזה כבר יש לו 3 ילדים. זה היה לפני 3 שנים הסיפור הזה, ברוך השם, התחתן, נולד לו ילד ותאומים, ואנחנו כל יום נפגשים, וכל יום הוא מזכיר לי את הסיפור הזה. אז זה צריך לדעת, למה סיפרנו את זה? לדעת איזה שקרן הוא. הוא מכניס בתוך האדם, בתוך לב האדם, הוא מכניס לך, אומר, תשמע, אתה רואה את החושך הזה? החושך הזה הולך להיות לעד ולנצח נצחים. וזה מה שמפיל את הייאוש, את הכבדות על האדם. אדם צריך לדעת, גם בתוך החושך, להגיד ליצר הרע, לא, זה לא נכון, עוד מעט הולך להיות אור, כי זה הדרך של בריאת העולם. ואז עוברים את המציאות הזאת. ורבנו אומר, ועל ידי התקווה והאמונה, על ידי זה נמשך קו אור חדש, שבורא לך פתאום עולמות חדשים, השגות חדשות, הבנות חדשות, לב חדש, פתאום הכל נברא מחדש. זה היסוד הראשון שרבנו אומר. ממשיך רבנו ואומר, ודע שיש שני מיני אפיקורסות. יש אפיקורסות שבא מחוכמות חיצוניות, ועליו נאמר ודע מה שתשיב לאפיקורס. ויש אפיקורסות שבא מצד החלל הפנוי, ועל זה אין תשובה. אין תשובה, ואי אפשר ליישב את הקושיות שבאים מהחלל הפנוי. ולכן צריך האדם לדעת, שעל הקושיות שאפשר לענות תשובה, אפשר ללמוד את זה, אפשר להבין, אפשר לענות על זה. אבל על הקושיות שבאות מצד החלל הפנוי, אומר, אי אפשר, אין עליהם תשובה. מדוע אין להם תשובה? כאילו היה תשובה על הקושיות שבאות מצד החלל הפנוי, לא היה בחירה ולא היה הסתרה בעולם הזה. לעתיד לבוא, נדע גם את התשובות ואת התירוצים על הקושיות שבאים מהחלל הפנוי. אבל כרגע אי אפשר לדעת את זה. כי אי אפשר לבטל את הבחירה, לכן זה נשאר בקושיות. אבל אומר רבנו, ואף על פי כן, ישראל עוברים על הקושיות של החלל הפנוי על ידי אמונה, ובוודאי, ולכן אנחנו נקראים עברים, הכוונה עברי. מה זה עברי? שאנחנו עוברים את הקושיות, את החלל הפנוי על ידי אמונה. כך רבנו אומר, זה קצת צריך להבין את עומק הדברים, מה שרבנו אומר. רבנו אומר, יש אפיקורסות. אפיקורסות זה נובע מקושיות. מה זה קושיות? קושיות שקשה לאדם. זה לשון של קושי. השורש של המילה קושייה זה מדבר שקשה לאדם.
אומר על זה הביאור הליקוטים יסוד מאוד מאוד גדול. כל המציאות של האדם מתחילה אם הוא מבין או לא מבין. ברגע שאדם יש לו הבנה, יש לו בהירות מה קורה, מה קורה בכל מיני מצבים שאדם עובר ונתקל בהם, ברגע שיש הבנה לא קשה לאדם שום קושי. ברגע שאדם מבין הכל בסדר, לא רק שהכל בסדר, אדרבה, האדם גם מרגיש שמחה, עונג ואושר מזה, מכוח ההבנה. זאת אומרת שהבנת הדברים היא נותנת לאדם שמחה ותענוג פנימי מאוד גדול. אבל ברגע שאנחנו נמצאים באיזושהי מציאות, שאנחנו לא מבינים מה קורה פה, למה הדברים קורים כפי שהם קורים, זה מעורר בתוכנו קושייה. למה זה לשון קושייה? קשה לנו בלב, בנפש שלנו קשה לנו, למה המציאות הזאת קורה? וכל הקושי נובע אך ורק בגלל שאנחנו לא מבינים. לכן אומר הביאור הליקוטים, זה היה אחד המפרשים החשובים של הליקוטי מוהר"ן, אז הוא אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כל הניסיון שלנו בעולם זה נובע מהמצבים שאנחנו לא מבינים. כל השכר שיהיה לנו לעתיד לבוא, זה שכל פעם יתגלה לנו הבנות חדשות וחוכמות חדשות על כל מה שקרה ועל כל מה שקורה. כל פעם יתגלה לנו הבנות, הוא אומר, התענוג הרוחני הגדול ביותר שיש לאדם זה שמתגלה לאדם הבנה חדשה. אין תענוג יותר גדול מזה שמתגלה לאדם הבנה. לכן הקושי של העולם הזה זה חוסר ההבנה. התענוג והשכר שיהיה לעתיד לבוא, ובחינה מסוימת זה גם בעולם הזה שמתגלה לאדם הבנות, פתאום האדם מתמלא בשמחה, בתענוג. אדם יכול להיות בשיא הצמצום, בשיא הקטנות המוחין, ופתאום מאיר לו, פתאום מאיר לו איזה הבנה, ברגע אחד אדם מתמלא כזה שמחה, חיות, הכל מתהפך, בחצי שנייה הכל מתהפך לטובה. לכן אומר הביאור הליקוטים יסוד מאוד גדול על הדבר הזה. כל האפיקורסות, שזה לכפירה בקדוש ברוך הוא, כל הקושייה וכל הקושי שלנו בעולם הזה, נובע מיסוד אחד, אי הבנה. ברגע שאנחנו מבינים, הכל בסדר, הכל מתיישב לטובה. מצד האמונה, אנחנו צריכים לדעת, שעכשיו יש לנו לפעמים קושיות עצומות עד אין סוף. אנחנו מרגישים כאילו איזה קושיות גדולות. צריך לדעת שכל הקושיות האלה מתיישבות רק על חוט השערה של הבנה. פשוט חסר לנו עוד איזה חלקיק של הבנה. ברגע שיהיה לנו את זה, פתאום אנחנו נראה שאין פה שום קושייה והכל בסדר. דוגמה לדבר, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אמר, קח את בנך, את יחידך, את יצחק אשר אהבת, ועלהו לי לעולה, לאחד הערים אשר עריך. אמר לו, ציווי על העקדה. אברהם אבינו קשה מאוד, אבל אברהם אבינו מתבטל לרצות של הקדוש ברוך הוא. לקח את יצחק, לקח אותו, העלה אותו על המזבח בהר הבית, בהר המוריה, לקח את המאכלת, לשחוט אותו. מה אמר לו? ואמר לו המלאך, אל תשלח אתך אל הנער. קח את העי לעולה, תעלה את במקומו, את העי לעולה, תוריד את יצחק, אף פעם לא רציתי שתשחוט אותו, וכן הלאה. אז אברהם אבינו שמח, אמר, זה רצו של הקדוש ברוך הוא, העלה את העי לעולה. אומר המדרש, שבשעה שאברהם אבינו חזר, הלך מהר המוריה הביתה, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה שאני שואל אותך, וכי אתה משנה דעתך? אמרת לי, קח את יצחק, תעלה או לא או לא, תעקוד אותו על גבי המזבח. פתאום אתה אומר לי, אל תשלח אתך על הנער. מה זה פה? אתה פעם, ביום ראשון שלך, חס ושלום, כזה מצב רוח, ביום שני זה משתנה המצב רוח. מה זה השינוי הזה? איך אתה אומר לי דבר ואתה משנה לי את כל הציווי? היה, אומר המדרש, היה לאברהם, אבינו קושייה גדולה מאוד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לו ככה, בהתחלה אמרת לי, ביצחק יקרא לך זרע. זאת אומרת, שכל העם הקדוש יצא מיצחק. לאחר מכן אתה אומר לו, תעלה אותי לעולה. אחר כך אתה אומר, לא, אל תעלה אותו לעולה. אמר לו, אברהם אבינו, קשה לי מאוד על ההנהגה שלך, אני לא מבין מה אתה אומר, אני אומר לך את האמת, אברהם אבינו איש אמת. אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין מה אתה אומר לי. הבטחת לי ביצחק יקרא לך זרע. אחר כך אתה משנה את זה, תשחט אותו. אחר כך אתה אומר, לא, אל תשחט אותו. תיקח את העיל. מה זה? יום ככה, מה זה? מילא, בני אדם, זה כל שנייה אנחנו משנים את הדעות שלנו. אבל זה הקדוש ברוך הוא. אז אומר המדרש, אמר אברהם אבינו לפני קדוש ברוך הוא, הרהורי דברים יש לי בליבי. אני אומר את האמת, אני לא מבין אותך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה לא מבין?
אמר, אני לא מבין, שינית את דעותיך כמה וכמה פעמים. בשמיים, אצל הקדוש ברוך הוא יש שינוי דעת? שאל אותי הקדוש ברוך הוא, איפה שיניתי דעתי? מה זאת אומרת, איפה שינית? אמרת לי בהתחלה, ביצחק יקרא לך זרע. אחר כך תשחט אותו, אחר כך תוריד אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני אמרתי לך פעם לשחוט את יצחק? אתה שמעת ממני שאמרתי לך פעם לשחוט את יצחק? מה, אז מה אמרת לי? תזכר, מה אמרתי לך? קח את יצחק, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועלהו לי לעולה על, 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 על גבי המזבח. אני אמרתי לך פעם לשחוט את יצחק? אתה לא הבנת. אני אמרתי לך לעלות אותו לעולה. העלית אותו לעולה, קיימת את המצווה, עכשיו תוריד אותו. מעולם לא אמרתי לך לשחוט אותו. זה טעות שלך. כל הנקודה הייתה של, היה לאברהם אבינו, זה איש האמת. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא את האמת, אני לא מבין, יש לי קושייה, אני הולך עם קושיות בתוך הלב, אני אומר לך את האמת, אני לא מבין. במילה אחת, הקדוש ברוך הוא סידר לו את הכל. אומר לו, מעולם לא שיניתי דעתי, מעולם לא אמרתי לך לשחוט את יצחק, אני אמרתי לך רק תעלה אותו לעולה. כך אומר המדרש. מה הלימוד העמוק של זה? לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יראה לנו, יגיד לנו רק מילה אחת. ופתאום אנחנו נראה איך כל הקושיות שלנו וכל הבלבולים שלנו, הכל מסתדר במילה אחת. הקדוש ברוך הוא יסדר לנו את הכל, לא צריך לגלות לנו. רק נראה שבקצת חוסר הבנה שיש לנו, מתעוררות אצלנו קושיות בלב והאפיקורסות וספקות, והקדוש ברוך הוא ברגע אחד יתרס לנו את הכל. יראה לנו שלא היה שום קושייה מעולם, זה רק חוסר ההבנה שלנו. לכן אומר, הביאור הליקוטים, השורש של האפיקורסות והקושיות זה עינוח. שקשה בלב של האדם, זה בחינה של, זה בחינה של אפיקורסות, הכוונה, הוא טוען כנגד הקדוש ברוך הוא. ברגע אחד, בגילוי של כחוט השערה, הקדוש ברוך הוא יתרץ את הכל. נראה שאין שום קושיות והכל ברור. לכן, הקושי של המציאות, הקושי של ניסיון, זה אי ההבנה. והשכר והתענוג, שהכל מתברר, שהכל מתיישב, אז פתאום האדם רואה איך הכל רק לטובה אינסופית. זה היסוד הראשון בנושא הזה שנקרא קושיות ואפיקורסות. וזה גורם לנו את הכבדות שבלב. אומר רבנו פה יסוד מאוד גדול. יש שני מינים של קושיות. יש קושיות שיש עליהן תירוץ. ואדם יכול בעולם הזה להבין אותם, לתרץ אותם, והכל יתיישב והכל יהיה בסדר. אבל תדע לך שיש קושיות שבעולם הזה אין תירוץ עליהן. אין שום תירוץ עליהן, ומדוע? לעתיד לבוא יהיה. אבל אם הקדוש ברוך הוא היה מתרץ את הקושיות, פה בעולם הזה לא היה בחירה. והקדוש ברוך הוא רוצה שעד הגאולה תהיה בחירה, לכן אי אפשר לתרץ את הקושיות האלה. זה נקרא הקושיות שבאות מהחלל הפנוי. אבל רבנו אומר, אבל ישראל על ידי אמונתם עוברים את זה. בוא נתבונן בזה קצת הלכה למעשה. מה זה אומר לנו, מה שרבנו אמר? לכל אחד מאיתנו יש קושיות. הקושיות שיש עליהן תירוץ, איך אדם מקבל את התירוץ? אומר רבי נתן מסביר בפשטות על ידי שאדם מתחיל ללמוד תורה, שאדם מתחיל ללמוד את התורה של הצדיק, שיחות של אמונה ובירורים, שאדם מתחיל לברר, לאט לאט יש קושיות שמתיישבות בלב האדם. זה קורה ממילא. אבל לפני שאדם מתקרב, אז האדם יכול להסתובב בעולם הזה, נגיד הוא חזר בתשובה בגיל 60, התחיל ללמוד תורה, זה חצי, נניח, חצי. הוא חי עד 120, 60 שנה לא למד, 60 שנה כן למד. התחיל ללמוד תורה. ברגע שאדם רק מתחיל להתקרב לתורה, לצדיק, לאמונה, מיד מתחילים קושיות גדולות מתיישבות בלב האדם. פתאום האדם, הרבה הרבה דברים שעיקו עליו, הכבידו עליו, פתאום הוא מבין, הכל בסדר, ככה זה צריך להיות, מתחילים להתיישב בלב האדם קושיות. לכן, על הקושיות הראשונות שיש עליהן תירוץ, זה פשוט על ידי שאדם לומד את התורה בכלל ובפרט, יסודות של התורה של הצדיק ואמונה ושיחות חברים ובירורים, לאל לאל זה מתיישב בלב האדם. אבל בד בבד צריך לדעת, יש קושיות שבעולם הזה לא יהיה לנו תירוץ. ואנחנו תמיד נלך עם הקושיות האלה ועם אי ההבנות האלה בעולם הזה. אומר רבנו, מה עושים עם הקושיות האלה? רבנו אומר, על ידי אמונה אדם עובר את הקושיות של החלל הפנוי. מה הכוונה על ידי אמונה אדם עובר את הקושיות של החלל הפנוי? בשעה שאנחנו מגיעים בחיים שלנו למציאות, מגיעים בחיים שלנו למציאות שכבד לנו וקשה לנו בלב, עניין מסוים קשה לנו בלב, למה זה קורה כך? ברגע שקשה לנו צריך לדעת, מיד מתחיל בלב שלנו להתעורר
מחלוקת. על מי אנחנו חולקים? אדם אמיתי אומר את האמת. אתה יודע על מי אני חולק? חולק על הקדוש ברוך הוא. זה מישהו, היה פעם בעיה של שלום בית. אז שמעתי, לא הייתי בבית, לא הייתי קשור עם הבעיה הזאת, אבל שמעתי עליה. אז באו, דיברו עם הבעל, ואמרו לו, מה הבעיה? אמרו, אתה יודע על מי אני מקפיד? אני לא מקפיד על האישה. אתה יודע על מי אני מקפיד? אני מקפיד על הקדוש ברוך הוא שאתה לי אישה כזאת. והתחיל הריב עם הקדוש ברוך הוא, למה נתת לי אישה כזאת? אני אספר לכם, זה לא לשון הרע, אפשר להגיד מי זה, אפשר להגיד את השם. מי זה שהקפיד על הקדוש ברוך הוא? אדם הראשון. אדם הראשון בא, רק ברו לו את חווה, הביאה לו כבר איזה תפוח, אמר לו תאכל, כדאי לך. כשהקדוש ברוך הוא שאל אותו, אכלת מעץ הדעת? מה הוא אמר לו? שימו לב, הוא לא בא בטענות על חווה. הוא לא, הוא אמר, אני יודע, אני יודע טוב טוב, אתה בראת אותה, עכשיו בראת אותה, לפני 3 שעות בראת אותה. תראה, כבר הביאה לי, כבר עשתה לי בלגן. האישה אשר אתה נתת עימדי. כשלאדם יש קשה בעולם הזה קושיות, אז צריך לדעת מצד הלב, האדם ישר טוען את זה כנגד הקדוש ברוך הוא. הרב דסר אומר במכתב מאליהו, שמה שהאדם רב עם השני, באמת באמת, כי לא נעים לו לקחת את המריבה הזאת וישר להתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. אז אכן הוא תופס איזה אובייקט בעולם הזה, תלוי, זה הבעל יכול לתפוס את אשתו, האישה את בעלה, אם הם בסדר, תופסים את הילדים, אם הילדים בסדר, אז יש שכנים, יש חברים, אם גם הם בסדר, אז נתניהו לא בסדר. אם נתניהו במקרה היה השבוע בסדר, אז פוטין לא בסדר. יש 7 מיליארד איש בכדור הארץ, תמיד יהודי ימצא מישהו להשיב אותו. זה לא בעיה. לכן הקדוש ברוך הוא ברא 7 מיליארד אנשים, שתמיד יהיה לנו מישהו להשים אותו. הכעסים וההקפדות, באמת, זה כשיש קושייה, יש קושיות שאין עליהם תשובה. אין עליהם תשובה. רק מה צריך לעשות? רבנו אומר, אמונה. מה זה הסוד הזה של האמונה? אומר, או מסביר רבי נתן, כשאתה מרגיש שיש לך משהו שכבד לך בלב, ואתה רואה, ניסית למצוא על זה תשובות. אף אחד לא ענה לך תשובה. הלכת לחכמים, הלכת לרבנים, הלכת לצדיקים, ואם אתה צדיק גדול, שאלת את המלאכים, אין תשובה. הגמרא אומרת, יש קושיות, אין עליהם תשובה. אף אחד לא יכול לענות לך. אז תדע שאי אפשר לענות לך תשובה. אז עכשיו אל תחפש תשובה, אלא לך אל השתיקה. מה הכוונה? זה מה שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו. משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, ראה את רבי עקיבא, ראה את מיתתו של רבי, ראה את גדולתו בתורה, ראה את מיתתו, שאל אותו, זו תורה וזו שכרה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, כך עלה במחשבה תחילה. אומר רבנו, מה הכוונה כך עלה במחשבה שלו, תחילה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, יש קושיות שאי אפשר לתרץ אותם במילים. איך תתרץ אותם? תשתוק, כך תעלה לעולם המחשבה, כך עלה במחשבה תחילה, כך תעלה לעולם המחשבה תחילה, ושם תקבל תירוצים על הקושיות שלך. לכן, כשאדם מגיע לקושיות שמאוד קשה לו, צריך לדעת, צריך שתיקה. איזה שתיקה? שתיקה של אמונה. ללכת לשדה, ללכת לים, ללכת לאיזה מקום שאדם לבד, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, קשה לי. תן לי אתה את היישוב שבלב. אל תתרץ לי, כי אני מבין, אי אפשר לתרץ את זה. אבל תיישב לי את הקושיות האלה בתוך הלב. ואז האדם לא יבין למה זה, אבל יתיישב, ירגיש, שאדם ירגיש אור, איזה רוח נושבת לו בתוך הלב ומרגיעה את ליבו. הרוח הזאת, האור הזה שמגיע אל הלב ומיישב בלב האדם את הקושיות, זה יותר גבוה מהשכל. זה מגיע ממקום יותר גבוה מהשכל, זה נקרא מעולם הכתר. אי אפשר לתרץ לך, אי אפשר להסביר לך את הקושייה הזאת, אחרת יתבטל הבחירה וההסתרה של העולם, וזה אי אפשר, אבל אפשר ליישב לך את זה בהערה גבוהה מאוד, ההערה הזאת היא תחלוף על השכל, היא לא תייצר בשכל, לכן לא תבין את זה, אבל היא תאיר לך בלב. פתאום האדם ירגיש, הכל בסדר. אני לא יודע למה הכל בסדר, אבל אני מרגיש שהכל בסדר. זה מה שרבנו אומר, שעל ידי אמונה ושתיקה עוברים את כל הקושיות של החלל הפנוי. כדי לזכות לזה, איך זוכים לשתיקה הזאת? מהי העבודה של השתיקה? העבודה של השתיקה זה צריך להיות בהתבודדות ולדעת שאף על פי שאני לא מבין ואין לי תירוץ על מה שקשה לי, אבל כל מה שהשם עושה זה הכל לטובה. אני לא מבין כלום, אני רק מאמין שהכל לטובה. וזה לא ביום אחד לוקח, זה לוקח זמן שאדם נכנס לתוך הפנימיות שלו, לתוך השקט הפנימי שלו, ובשתיקה הזאת האדם מתחיל לקבל הערה שמתרצת לו את כל הקושיות. אבל איזה סוג של תירוץ?
לא שכלי, לא יקבל הבנה פה, זה רק לעתיד לבוא, אבל הוא ירגיש כזה הערה שמיישבת את דעתו. הוא יודע, אני לא מבין מה קורה פה, אבל אני מבין שהכל לטובה. ואז האדם יכול לזכות אפילו לשמחה מתוך הקושיות, מתוך הקושיות שלו. וזה, זה מה שרבנו אומר, שזה סוד השתיקה. לכן צריך לדעת, לפעמים זה קורה בתוכנו, לפעמים גם באים אנשים ומספרים לנו מה עובר עליהם, ואתה רואה, אחרי, אתה מנסה לפתור את הבעיה, מנסה, אתה רואה, אי אפשר, אין פה פתרון. כשאין פתרון, צריך להגיד לאדם, לך תשתוק. לך, לך לשתיקה, לך להתבודדות, לך לשדה, לים, לאיזה מקום שתהיה לבד, ותיכנס לתוך הנקודה הפנימית שלך. בתוכך יש את, את היישוב והדעת הזה, אף אחד לא יכול להגיד לך זה בעולם. למה? כי מה שאנחנו מעבירים אחד לשני, אנחנו מדברים. זאת אומרת, זה שכל, זה חוכמה. פה אי אפשר לדבר מזה, כי אין לזה אותיות. רבי נתן כותב, אין לזה אותיות, אין לזה שכל שאפשר ליישב את זה. יש לזה רוח, יש לזה רוח עליונה, שהיא מנשבת בתוך הלב של האדם, והיא תיישב לך את כל, את כל הקושיות, את כל, את כל האפיקורסות הזאת. לכן היום, היום יש המון קושיות. לפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא מוריד הרבה קושיות לעולם. לכן, לפסיכולוגים ולפסיכיאטרים יש עבודה מעלות השחר עד חצות הלילה שחר הזה. זה כל היום הם רק עובדים. אבל מה? אבל אז הם נותנים תרופות, שיחות, אבל הם צריכים לדעת, כל פסיכולוג חייב היום ללמוד ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, תורה סמר דלת. בא אליו בן אדם, תגיד לו, לפני שאתה מתחיל לדבר איתו, תגיד לו, קודם כל לך תעשה שעה התבודדות. לכל פסיכולוג צריך להיות שלוש חדרי התבודדות. שכל עכשיו מגיע אליו לקוח, הבן אדם סובל, תושיב אותו בחדר התבודדות, תגיד לו, תעשה שעה התבודדות, תבוא אליי אחר כך. ועוד שקורה ככה. אז הוא יכול כל הזמן שלוש אנשים שיהיו בבת אחת. גם זה יקצר את כל זמן הטיפול. והכל יזדרז, הכל יהיה הרבה יותר קל. מדוע? מכיוון שלפני הגאולה מתקיים, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. הקושיות, המשברים, הם רק הולכים ומתגברים. חז"ל אומרים את זה. לפני הגאולה לא נבין שום דבר. ככל שזה. אומרת לנו התורה, אז מה תעשה? הארץ הייתה תוהו וחושך על פני תהום. אז מה הפתרון לזה? ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. לך תחפש את רוח אלוקים שמרחפת על פני המים. איפה תחפש אותה? בשקט הפנימי שלך. בהתבודדות, בשיחה עם השם. תגיד, השם, קשה לי, כואב לי, אבל מה שאתה עושה, הכל לטובה. הכל לטובה. אני קשה לי, אבל אני יודע שהכל לטובה. כשאדם נכנס לנקודה הזאת, וזה הכל בתוך הפנימיות של האדם, אדם מתחיל לקבל תשובות. פתאום מתחילה רוח כזאת להעיר בו, להתחיל להבין, שאיך שהוא מקבל תירוץ על כל הקושיות, בלי שכל, זה רוח. זה הערה פנימית כזאת שמאירה בתוך האדם. ואדם הקיים מגיע לשמחה, מגיע לרגיעה. היום אנשים ממש מסכנים, בגלל שכאלה קושיות יש, אז לוקחים כדורים, פסיכיאטרים, פסיכולוגים, כל מיני כדורים. יש כאלה שהם נגד כדורים, לוקחים, אז מעשנים עשבים, זה לא מספיק. מתחילים להריח כל מיני דברים, עולים לעולמות של אצילות. חושבים שיש כדור שמעלה אותם לעולם האצילות. הבעיה שאחרי זה חוזרים, חוזרים לכל המשברים, כי זה לא פתרון אמיתי. כל התרופות זה לא פתרון. זה מה שרבנו אומר פה, יסוד מאוד גדול. והנקודה... הנקודה היא, בתוך הפנימיות שלנו, לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. זה היסוד הגדול. ספר לכם סיפור שסיפר לי ידיד שלי, עכשיו נסע לארצות הברית, דיברתי איתו לפני כמה ימים בטלפון, אמר לי, תשמע, היה פה יהודי אחד, פגשתי פה איזה יהודי, הוא סיפר לי סיפור, אני רוצה לספר לך את הסיפור הזה. אומר, היהודי הזה, שסיפר את הסיפור, היה בחור ישיבה, משפחה חרדית, עזב לגמרי את הכל. עזב את הכל, נהיה חילוני גמור, בלו, שבת, לא, כלום, שום דבר. תוך כדי המסע שלו, הכיר בחורה. בחורה יהודיה, חילונית גם כן, והתחילו להיות חברים, התחברו אחד עם השני. ויום אחד, הבחורה מספרת לו על המשפחה שלה. הם חברים, הם חברים טובים, היא מתחילה לספר לו על הרקע שלה. ואז היא מספרת לו, שסבא שלה וסבתא שלה עברו את השואה, שלא היה לשום יהודי, יצאו מהשואה, ואז בגלל כל המאורעות של השואה, הם יצאו עם מסקנה מהשואה. מה המסקנה? אנחנו לא מוכנים לקדוש ברוך הוא.
היא אומרת לו, הבחורה מספרת לבחור, היא אומרת לו, אצלנו במשפחה זה היסוד של כל המשפחה. כל התרבות שלנו, אנחנו, ההורים שלי, זה הילדים של הסבא והסבתא, האבא שלי, קיבל את זה, המשפחה שלנו לא מוכלים לקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו הנכדים, עבר אלינו. 70 שנה אצלנו במשפחה לא מוכלים לקדוש ברוך הוא. סיפר הבחור הזה לידיד שלי, אומר, ששמעתי את כל הסיפור הזה, אמרתי לה, לא התכוונתי אפילו, אמרתי לה את זה בתמימות. לא, באותו רגע לא הייתה לי מחשבה, לא חשבתי על זה. אם מספרת לי את כל הסיפור, אז אמרתי לה, אולי אחרי 70 שנה הגיע הזמן למחול לקדוש ברוך הוא. ככה עובר לה. אומר, ככה הוא מספר לו, לידיד שלי, אומר, אתה יודע מה קרה מהמשפט הזה שאמרתי לה? עכשיו, עשינו חתונה חרדית, שנינו. התחתנו בחתונה חרדית. למה? כי הם ישבו והתבוננו, אולי אחרי 70 שנה, באמת אפשר כבר למחול לקדוש ברוך הוא. אומר, והחלטנו שצריך למחול לקדוש ברוך הוא, חזרנו בתשובה, ברוך השם התחתנו בחתונה חרדית. הרבה לימוד יש בסיפור הזה. זה המעשה מעבדת בת מלך, הלך לחפש אותה, להוציא את הנשמה הזאת מאיפה שהוציא אותה. אבל בעומק הדבר, רבנו אומר את היסוד הזה בסיפורי מעשיות. כל יהודי עובר את הקושייה הזאת על הקדוש ברוך הוא, על מה ולמה. למה זה כך? ולכל אחד יש את המקום שלו, את הקושיות שלו. רבנו אומר בסיפורי מעשיות, במעשה מבן מלך ובן שפחה, שנתחלפו, אז הוא אומר שהבן מלך האמיתי גירשו אותו. שינם, לקח את עצמו אל בית הזונות ואל השתייה. לשון מאוד חריפה שרבנו אומר את זה. הלך להפקרות הגמורה. עכשיו, למה הוא הלך להפקרות? הוא לא הלך להפקרות בגלל התאוות. הוא הלך להפקרות כי היה לו קשה, למה רודפים אותו בחינם? שיש לנו קושיות על הקדוש ברוך הוא, משם האדם נופל לכל התאוות של העולם הזה. בגלל הקושיות שיש על הקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שאנחנו זוכים לבטל את הקושיות, איך זוכים לבטל את הקושיות? זה על ידי השתיקה, זה מה שרבנו אומר. אבל ישראל קדושים על ידי השתיקה והאמונה עוברים את כל הקושיות. בעיקר השתיקה זה לדון את הקדוש ברוך הוא לכף זכות. מה זה לדון את הקדוש ברוך הוא? אף על פי שאני לא מבין וקשה לי ואני אומר את האמת, עובר עליי מה שעובר עליי, אבל אם אתה עושה כך, בוודאי הכל לטובה. ברגע שאדם זוכה לעשות את הבירור הזה, הוא מלמד אותנו רבנו יסוד מאוד גדול. על ידי זה אתה מבטל את כל תאוות העולם הזה וכל המידות הרעות. כי הכל נובע, השורש של תאוות העולם הזה, אפילו שלא רואים את זה. אבל רבנו גילה לנו את הסוד הזה, שהשורש של כל התאוות וכל המידות הרעות, שאדם לא מקבל את הקדוש ברוך הוא, לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ועל ידי שאדם זוכה להתבטל, הכל מתהפך לטובה. אז זה מה שרבנו אומר, שאת האפיקורסות ואת הקושיות של החלל הפנוי, עוברים על ידי השתיקה. והצדיקים, זה נראה בשבוע הבא, רק במשפט אחד, רבנו אומר, והצדיקים נכנסים לתוך הקושיות של החלל הפנוי. הם נכנסים לתוך ההסתרה של החלל הפנוי, ורבנו אומר שהם עושים תועלת וטובה גדולה מאוד לנשמות ישראל על ידי שהם נכנסים. ויש נשמות שכבר כל כך שקעו וירדו בתוך כל ה-50 שערי תומה, עד שאין להם שום יכולת, אי אפשר להוציא אותם, אלא על ידי שהצדיק יורד לתוך החלל הפנוי, ומעיין בקושיות של החלל הפנוי, ועל ידי העיון שלו בקושיות של החלל הפנוי, אומר רבנו, על ידי זה הוא מוציא את הנשמות שנפלו לשיא התומה. זה, מה שרבנו אומר בזה, זה דברים מאוד עמוקים. רק ניתן דוגמה אחת לדבר הזה. מה זה לרדת לתוך הקושיות של החלל הפנוי? לרדת לקושיות של החלל הפנוי, אין הכוונה רק שהצדיק מסתכל ומעיין בקושיות. יש כזאת בחינה, אבל לא זה העיקר. אלא זה העיקר שהצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, תוריד אותי לתוך ההסתרה הכי גדולה של החלל הפנוי. תסלק ממני את האור שלך בסילוק הכי גדול שיכול להיות. אני רוצה לרדת לחושך הכי גדול. והצדיק בטוח בכוחו, שהוא ידע ויוכל לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא גם בהסתרה הכי גדולה, וכל זה למה הוא עושה? בשביל מה לך לרדת לתוך הקושיות של החלל הפנוי? למה אתה רוצה לרדת לכזאת הסתרה? יש כמה סיבות, דעת השם אנחנו נדבר, אבל סיבה אחת, מה שרבנו אומר פה, שהצדיק יודע שהוא ירד לעומק ההסתרה של החלל הפנוי, והוא יחזיק מעמד שמה באמונה ובשתיקה בהסתרה הזאת,
על ידי זה הוא יוציא את כל הנשמות ששקעו בעמקי עמקי הטומאה, או ישקעו בעמקי הטומאה, על ידי הירידה שלו לתוך זה הוא יציל את נשמות ישראל. כך, כך רבנו אומר, נגיד דוגמה לדבר שמעשה שהיה, כתוב, כולנו שמענו את זה ויודעים, שרבי עקיבא היה אחד מגדולי החכמים בכל הדורות. רבנו ארי אומר שהיה שורש התורה שבעל פה, הגדול התנאים. אומרת הגמרא שרבי עקיבא עבר מיטה נוראית מאוד, שעל זה משה רבנו התקשה במיטה הזאת. ומשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה, סורקים את גופו במסרקות של ברזל. אז אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, שתוק על במחשבה התחילה. המסביר, אחד מגדולי ישראל, הרמ"א מפנו, מה זה שתוק על במחשבה התחילה? כי יש כמה פירושים על הדבר הזה. רבנו קודם אמרנו תירוץ אחד, אבל יש עוד פירוש. אומר הרמ"א מפנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שתוק על הקושייה שלך, אתה יודע למה? תשתוק על הקושייה שלך. כך עלה במחשבה, כך עלה מחשבתו של רבי עקיבא לפניי, תחילה, הכוונה לפני שאני גרמתי לו את המיטה הזאת, רצונו עלה לפניי. מה רצונו של רבי עקיבא? רצונו של רבי עקיבא שימות את המיטה הזאת. הוא ביקש ממני את המיטה הזאת. כך הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, כך מסביר אחד מגדולי ישראל הרמ"א מפנו, שרבי עקיבא בעצמו ביקש את המיטה הזאת שיסרקו אותו במסרקות של ברזל. זה כך מסביר הרמ"א מפנו. שואל רבנו ארי הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות, ומדוע רבי עקיבא ביקש למות את המיטה הזאת? למה הוא רצה למות את המיטה הזאת? אומר רבנו ארי הקדוש בשער הכוונות, אומר שרבי עקיבא היה אדם כל כך גדול, והוא ראה את כל הגלות שהולכת לעבור על עם ישראל, ושנשמות ישראל הולכים לרדת למקומות נוראים מאוד, והוא אמר לקדוש ברוך הוא, תוריד אותי לחלל הפנוי הכי גדול. ומהו החלל הפנוי הכי גדול? שחס ושלום, שאדם עובר איסורים בגוף, יש איסורים בנפש, שזה נורא מאוד, אבל כשאדם עובר איסורים בגוף, זה דברים נוראים מאוד. קשה לאדם להחזיק מאוד מעמד במקום של כאבים מאוד גדולים, שלא יהיה על אף יהודי רק על דש יפלו כל האיסורים בגוף, ועל החברים שלהם. אבל כשאדם עובר איסורים, זה נורא מאוד. אז אמר רבי עקיבא, אמר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, את ההסתרה הכי גדולה שיכולה להיות. אני מבקש ממך, תמית אותי באיסורים הכי גדולים. למה? כי אני רוצה להגיד, באיסורים האלה אני רוצה להגיד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ולקבל את זה באהבה. אומר רבנו ארי הקדוש, מדוע רצה את זה רבי עקיבא? כי רבי עקיבא ראה שנשמות ישראל הולכים לעבור כאלה ירידות נוראיות מאוד, שלא יוכלו לצאת מבין הקליפות, אלא לידי שהוא יקבל את המיטה הזאתי, וירד לחלל הפנוי הנורא הזה של מיטה כזאת משונה, ובתוך המיטה הזאת הוא יקבל את זה באהבה שלמה, כדי לתקן את התיקון הזה, הוא היה צריך לקבל את זה באהבה הכי שלמה שיכולה להיות, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא יוציא את נשמות ישראל מתוך הנפילות שלהם, מתוך הטומאה. אומר רבנו ארי הקדוש, שרבי עקיבא עשה את זה בשלמות כזאת גדולה, שכל יום ויום, עד ביאת משיח צדקנו, כל יום ויום, בזכות עשרת הרוגי מלכות בכלל, ובפרט בזכות רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא מוציא את נשמות ישראל מבין הקליפות, מהעמקים הכי גדולים, הוא מוציא אותם בזכות הפטירה הזאת. כל יום הוא נזכר בזה. ואנחנו מזכירים את זה לקדוש ברוך הוא. איפה אנחנו מזכירים את זה? בתפילת שחרית. כל בוקר, כתוב את זה בסידורים הספרדים, כל בוקר יש כוונה שאומרים אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, בסידורים הספרים כתוב לכוון זכותם של עשרת הרוגי מלכות. אומר רבנו ארי הקדוש שכל יום בשחרית הקדוש ברוך הוא נזכר במיטת רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות, ועל ידי זה מוציא נשמות מעמקי הקליפות והם זוכים לתיקון שלהם. זה דברים נוראים מאוד, יש על זה עוד כמה וכמה פירושים, דברים נוראים מאוד. זה מה שרבנו אומר, שהצדיק יורד לתוך הקושיות, לתוך ההסתרה של החלל הפנוי, ובזכות זה, כל זה עושה בשבילנו, בשביל כל נשמות ישראל. היום אדם נמצא בשיגעון הכי גדול בעולם, פתאום הוא מתעורר בתשובה. הוא לא יודע למה הוא מתעורר בתשובה. אבל בזכות רבי עקיבא. הדבר נורא מאוד, שרבי עקיבא, רבנו ארי כותב, דבר נורא מאוד הוא אומר, שאילולי רבי עקיבא היה מקבל על עצמו את כל זה, כמה צער וכמה איסורים היינו צריכים לעבור, ורוב הנשמות האלה שיוצאות ומתוקנות וחוזרות בתשובה היו צריכים לבוא לעולם פגומים לגמרי, אומר רבנו ארי.
היו צריכים להיות ממזרים ועוד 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 דברים נוראים מאוד, אבל רק ככה היו יכולים להגיע לתיקון שלהם. אז זה מה שרבנו אומר, שהצדיקים עושים לנו טובה עצומה, הם יורדים לתוך ההסתרה הנוראית הזאת, ומה הם עושים? הם שותקים שם. איזה שתיקה? שתיקה של אמונה. שגם כן, הכל לטובה, ואין להם כחוט השערה של קושייה והאפיקורסות על הקדוש ברוך הוא, ובזה הם עושים לנו את הטובות האלה. אז אותנו לא מורידים למקומות של רבי עקיבא וחבריו, כי ודאי אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד בכאלה דברים נוראים. אבל צריך לדעת, עם כל זה, כל אחד מאיתנו שעובר את המציאות של החלל הפנוי, על ידי שהוא זוכה לעבור את זה בשתיקה, באמונה, ולקבל את זה באהבה, באמת על ידי זה עושה טובה עצומה לעם ישראל. כי הוא ממש מושיע את עם ישראל. רגע, יכול להיות שבמעבר הזה שאתה עברת, וקיבלת את זה באהבה, יכול להיות שעשית 100,000 בעלי תשובה, אתה לא יודע את זה. אי אפשר לדעת. כי זה מעורר את נשמות ישראל לחזור בתשובה, הבחינות האלה והמעברים האלה.